שלום, אני דור ואני אציג את שלבי ההכנה והניסויים של הפרויקט שלנו בנושא חיזוי ההישרדות בטיטניק. בהכנה הראשונית הבאנו את הנתונים של הטיטניק עבור סט האימון וגם עבור סט הבדיקה. הצגנו את 5 השורות הראשונות, בדקנו סטטיסטיקות עם Describe ואת הערכים החסרים עם איזנל. יצרנו גם גרפים שמציגים את הקורלציות בין התכונות השונות, אם זה התפלגות הגילאים, שיעור הניצולים לפי מין ולפי מחלקת הנסיעה. נתחיל בהיטמפ של קורלציה. המפה הזאת מראה את הקשר בין התכונות השונות, ואפשר לראות שיש קורלציה שלילית בין מחלקת הנסיעה ושיעור הניצולים. זה גרף של התפלגות הגילאים, מרבית הנוסעים היו בגילאים 20 עד 40. פה אפשר לראות שנשים שרדו בשיעור גבוה יותר מגברים. וזה גרף של שיעור הניצולים לפי מחלקה. נוסעים במחלקה הראשונה שרדו הרבה יותר מאשר במחלקות האחרות. נעבור לשלב הניסויים. בשלב זה בחנו 3 מודלים, גוסיאן נאיב בייס, רנדום פורסט ו-SVM. השתמשנו בגריד סארץ' עם פולט קרוס ולידיישן 5 למציאת ההייפר פרמטרים הטובים ביותר. לדוגמה מצאנו שהרנדום פורסט עם 100 עצים ועומק מקסימלי של 20 נותן את התוצאות הטובות ביותר עם F1 מקרו של 0.816. זה כמובן הוביל אותנו להמשיך עם המודל הזה. אני אדיר ואני אמשיך עם שלבי האימון והבדיקה של המודלים. נתחיל בשלב האימון. לאחר מציאת הפרמטרים הטובים ביותר, ביצענו אימון מחדש על כל סט האימון. ראינו שמודל הרנדום פורסט השיג את הביצועים המעולים עם דיוק של 0.91 על סט האימון. נעבור לשלב הטסט. בשלב זה בדקנו את המודל על סט הבדיקה. הרנדום פורסט השיג דיוק של 0.85 ו-F1 מקרו 0.83. יצרנו גם טבלה שמציגה את 5 התחזיות הראשונות לעומת הערכים האמיתיים בסט הבדיקה. אפשר לראות שהמודל הגיע לרמת חיזוי גבוהה. ולסיכום, בעזרת השימוש בשלושת המודלים, גוסיאן נאיב בייס, רנדום פורסט ו-SVN, גילינו שהרנדום פורסט היה המודל המוצלח ביותר, היה לו גם דיוק של 0.85. וזהו, תודה שצפיתם בפרויקט שלנו.